זהו סיפור על המשפחה של אמי והוריה. סיפור שמתחיל בשנות ה-20 המוקדמות בצנעא, בירת תימן. סבתי מרים הייתה מאוד בררנית בכל הקשור לבחיר ליבה. אחיה ניסו לשדך לה בחורים תימנים, סוחרים דגולים, מושלמים, אך ללא עיל. בכולם היא מצאה דופן. עד שהוא הגיע, סבא יהודה. לא היא אמרה, כנס אל ביתי, כנס אל ליבי. אבל אז לא ידעו שהעצב יהיה מנת חלקם בשנים הבאות. הזוג הצעיר ניסה להביא ילדים לעולם, אך ללא הצלחה. אמי ילדה הרבה פעמים, וכל ילד היה מת. בסוף הם הלכו לאיזה רב גדול, והרב אמר, אם אתם רוצים שהפעם לא ימות לכם, אתה צריך לוותר על הכתובה, ואת צריכה לדעת שאת בלי כתובה, אם בעלך יגרש אותך, ואז את תקראי מה שיצא, אם זה בן או בת, תגידי בת, בן, בלי שמות. וככה היא מסכימה. וכשנולדתי, אמא הייתה בלי כתובה, שאבא יכול לגרש אותה בכל רגע. אבל בשביל לקבל את הבעלת היא הסכימה. ותודה לאל, מאז אחרי זה ילדה עוד כמה פעמים, 4 פעמים, וכל הילדים היו חיים. אך למרות המשפחה המתרחבת, לא מצאה סבתא מרים מנוחה. היא רצתה לעלות לארץ ישראל, לפגוש שם את אביה ואחיה שעלו לא מזמן. אך סבא יהודה, שלא היה עיניו לרעיון, ניסה לשכנע את אהובתו בכל מיני דרכים משונות להישאר בצנעא. כל הזמן רצתה לעלות לארץ, כי ההורים שלה כבר עלו והיא נשארה יחידה. אבא שלי, בשביל לפצות אותה, הוא היה עשיר, הוא היה סוחר בין ערב הסעודית לתימן, היה מספק לכל החנויות את כל מה שהזמינו אצלו. 6 חודשים היה הולך מהבית. אבל אמא לא רצתה, קנה לבוסתן, חשב שזה ישמח אותה. הלכנו לבוסתן, איזה בוסתן, חדר השמש יותר גדול מהדירה שלנו, ב2 קומות, והרבה תנורים ומטבח, והיו שם זוג ערבים שעבדו בבוסתן הזה. היו פירות מכל המינים. אמא לא רצתה אפילו להסתכל. אמא המשיכה לנדנד, היא רוצה את הארץ. סבא בסוף נעתר, וביחד הם רקמו מזימה איך לעזוב את תימן, למרות שהדבר הזה היה אסור. טוב, עכשיו אסור להגיד למלך שם שאנחנו הולכים לארץ, לא ייתן לנו לצאת. אז אמרנו שאנחנו הולכים לקבר של שבזי. הוא יודע שכל חולה, כל היהודים הולכים לשבזי. אז הזכיר חמורים. לפני זה המלך צריך לשלוח לראות אם לא הזזנו רהיטים או דברים שהבית כמו שהוא. ואז נותן לנו את האוקיי לצאת. אז הוא שלח את השליחים, ראה שהבית כמו שהוא, לא חסר כלום. ואז הביאו חמורים, אני ואחי בחמור אחד בארגזים, אחותי בארגז עם אמא ואבא על הפרידה שלו. בקיצור הגענו תעז קראו לזה, לרב הזה. שבזי. כן, נכנסנו, כמובן, כאילו שאנחנו באים רק בשבילו. עכשיו הערבי רוצה לקחת את החמורים ולחזור, להשאיר אותנו שם, או להביא אותנו. אז אבא אומר לו, תראה, קח כסף, תביא אותנו לעדן. בעדן אנחנו נברח לישראל. לא אמרנו, רק אנחנו הולכים לבקר בעדן. תביא אותנו עד עדן ותחזור. הם הלכו ברגל כ10 ימים לתעז,
ועוד 8 ימים לעדן, לנמל, לעלות על האונייה לארץ ישראל. סך הכל 478 קילומטר. הגענו לעדן, עיר כזאת מלוכלכת, מלא יתושים, אנשים מלאים קינים, ממש פחדנו להיות שם, זה נכון. בקיצור, הגענו, הייתה האונייה האחרונה שמגיעה לישראל. אבא כמובן בזבז המון כספים, זה לא קל. ועלינו לאונייה, וזאת הייתה האחרונה שהגיעה ליפו. יותר הבריטים לא רצו לשתף פעולה. העולים החדשים הגיעו לתל אביב והצטלמו לראשונה על גג בית העולים. סבא יהודה, סבתא מרים, כשעל ברכי הדודה יונה, דוד יוסף ואמא בתיה. משם הם המשיכו לירושלים לפגישה משפחתית מרגשת. סבתא עם אביה ואחיה. סבתא, וזה היה בסוד, הייתה בהיריון אז עם ציון. אמא הייתה בהיריון בירושלים ונולד לנו ילד, והייתה לנו עוד שכנה שהיה לה אח בגיל האח שלי. אז אני אומרת לה, את רוצה לצאת לטייל? בואי בעגלה שלי תשימי גם תחך. הגענו לרחוב ג'ורג', שם הייתה חנות צעצוען פינת ג'ורג' ביפו, וראיתי בובה מאוד יפה. אז אני אומרת, אם היה לי כסף הייתי קונה את הבובה הזאת. טוב, אנחנו המשכנו להסתכל, פתאום יוצא אדם ושם קופסה על הרגליים של אחי. אני פותחת זאת הבובה, והבובה הזאת התחלנו לריב. זה שותף, שניהם ביחד. אמרתי לה, לא, זאת העגלה שלי, ואני ביקשתי את הבובה, וזה הבובה של אחי. הזמנים היו קשים בירושלים, וסבא יהודה לא מצא עבודה. בעזרת חבריו החליט לעבור לתל אביב, וכך כל המשפחה עברה לתל אביב. טוב, גמרנו עם זה. אחרי כמה זמן אנחנו עוברים עם אבא לתל אביב, כי אבא היה לו בית חרושת לסנדלים, ולא מצא שום עבודה כזאת. בירושלים, אז אמרו שהוא צריך לעבור לתל אביב, שם הבנייה פוספרתי. טוב, הלבנו לתל אביב. באותו יום שנסענו, האח הזה היה כל כך חמוד, הוא הלך מיד ליד וכולם אהבו אותו ודיברו איתו והוא צעק. עכשיו ברגע שאנחנו נכנסים הביתה, איפה שאבא הזכיר לנו את הבית הזה, הוא התחיל לבכות ולבכות, לא יודעים מה יש לו, אנחנו לא יודעים איפה יש רופאים חדשים ביפו. אבא היה צריך לחפש עד שהגיע לחבר על ידי שאלות. הלכו לבית חולים, אז הרופא אומר לאבא, מה הבאת לי, ילד מת? הוא ממש מת ביד שלו. ציון הקטן נפטר ב-24 באוגוסט 1933 ונקבר בבית הקברות נחלת יצחק שבגבעתיים, חלקה 12, שורה 22, חלקת הילדים. טוב, כשחזרתי, רצתי מהר לארון לראות את הבובה. כי אני החבאתי את הבובה בארון, שאף אחד לא... אמנם זה היה חצר, לבד, אף אחד לא, אבל אני מוצאת את הבובה קרועה בפרצוף. אני כל כך בכיתי על הבובה. מה קרה? מי נכנס? בית סגור, אין שכנים, אין כלום. וזהו, בסוף היינו צריכים לקבור גם את הבובה. תל אביב של תחילת שנות ה-30 הייתה עליזה ותוססת. אחי לא האיר הפנים לסבא יהודה, והוא התקשה למצוא עבודה במסחר, והפרנסה הייתה קשה. כשהגענו ליפו, לפני שברחנו מהבית, אז אמא הייתה הולכת לעבוד משק בית, ואמרה לשכנה שלה,
תקחי אותו, אולי תמצא איזה עבודה. ילדה בת 8 שולחים אותה לעמוד בפינת אלנבי בכרמל. אולי יבוא איזה ערבי, ייקח אותי, אולי זה. אמא לא חשבה, ואני לא חשבתי. והזקנה אומרת לי, מה את עושה פה? אומרת לי, אני מחפשת עבודה. היא אומרת לי, מה את יודעת לעשות? אני יודעת לעשות ספונג'ה ולחפש. טוב, בואי איתי. באתי אליה, היא הייתה כנראה מהשואה עשירה מאוד, גרה על יד חיפה, עיריית תל אביב. אז באתי בבוקר אליה ואני אוכלת תירס. כן, תירס, איך אומרים לזה? תירס. אז היא אומרת לי, עכשיו אני יודעת למה את רזה. זה האוכל שלך? בואי, תאכלי. הביאה לי חמאה וזה, ותאכלי. עכשיו שהלכתי הביתה, היא אומרת לי, תקחי גרוש, את רואה את הגרוש הזה? בפינת אלנבי והכרמל יש שם גלידה, וגם ייתנו לך כוס גזוז. אמרתי, אני רואה אנשים אוכלים עומדים, אבל לא יודעת מה זה. אז באתי, נתת לו את הגרוש, הביא לי את הגלידה והגזוז, כל כך נהניתי. וואי, זה היה טעים. באתי, איך זה היה נמת לה, דבר כזה עוד לא טעמתי, אין בתימן דברים כאלה. אז כל יום הייתה מביאה לי לירה, אז אני התחלתי לחשוב. אבא שלי בקושי מוצא עבודה, ואני רוצה עוגה. לא, אני רוצה קודם לגהץ. אני הולכת לעבודה, אני רוצה לגהץ את הבגדים שלי. קניתי לי לגהץ. ויתרתי על הגלידה. הייתי עוברת מעל יד הגלידה, אני אומרת לנו, לא צריכה גלידה, אני צריכה מגהץ. אחר כך רציתי עוגה. אין לנו סיר עוגה ואין לנו כסף לקנות. אספתי קניתי סיר עוגה. אחר כך רציתי קציצות. אין לנו מכונת לטחון קציצות. אספתי, קניתי מכונת קציצות. ואחר כך קניתי לי גם קופסה שבאות החברות שלי לכבד אותם. קניתי משהו יפה מזכוכית מיוחדת. זה הכלי. עד היום הוא נמצא במזנון של סבתא בסלון. תל אביב באותם הימים הייתה בתנופת בנייה אדירה, והייתה זקוקה לעובדי בנייה. סבא שהתייאש מלמצוא עבודה במסחר, פנה לבנייה והחל לעבוד בתור רצף. הוא לא ידע שההחלטה הזו תעלה לו בחייו ותשאיר את המשפחה ללא אב. רצף. איך שהם מרצפים, שומעים את החלק שעבדו שם הבנות בעריקה, צועקים. אז כל הפועלים היהודים יצאו לראות. הייתה קבוצה ערבית שהתחילו להרביץ לפועלות. הם גרשו את הערבים, צלקו אותם. איך שבאים לצאת, באה קבוצה שנייה עם גרזנים. אז אומרים כנראה שאבא נבהל והמרה שלו התפוצצה. הביאו אותו לבית חולים, אז הרופא בודק ואומר לרופא השני, אבא הבין את השפה שלהם, ש24 שעות. אם הוא יחיה, ואם לא, תוך 24 שעות איננו. אני כמובן לא עמדתי הרבה, אבל כל פעם באתי לשמוע מה מדברים, כי באותה תקופה היו המוראות, והיו הרבה חיילים בבית חולים, תלויים ברגליים, נפצעו בידיים, זה היה נורא, אבל הייתי הולכת ובאה. אז אבא מספר לה מה שהרופאים אמרו, תוך 24 שעות, אז אם אני לא אחזור, אל תגמצני בבשר, תקני להם בשר. מאיפה יש כסף? מה שנשאר זה הלך בקיצור. סבא יהודה נפטר ב-24 ביולי 1936 ונקבר גם הוא בנחלת יצחק בגבעתיים, אזור 16, שורה 4, מספר 17, רק כ-20 מטר מקבר בנו.
וכך נותרה סבתא מרים אלמנה עם 3 ילדים, והמשפחה חזרה לירושלים, ובלב כבד נשלחו יוסף ויונה לבתי יתומים. אמא שלא הסכימה בשום פנים ואופן, נשארה עם סבתא מרים בבית הקטן בשכונת נחלאות בירושלים, כשהם חולקות מיטה אחת. כשהגענו לירושלים, הייתה לנו אישה במשפחה שהיא כזאת פעילה, עוזרת לכל העולים ולכל זה. אז היא אמרה לי, אמא, את לא יכולה לגור עם הבת, נכניס את כולם לבית יתומים. טוב, היא רשמה את כולנו, לקחה אותי, אומרת, את תהיי פה עם אחותך, אחיך יהיה בדיסקין. אני הסתכלתי על המקום, קיבלתי שבת, אמרתי, לא, אני לא רוצה להיות פה. אם אני אהיה פה, אני אצא לרחוב. אני שם רחוב מלך מקום. אמא כמובן לא יכלה להכריח אותי, כי בעיניה גם לא מצא חן. הבת שעד שהגיעה להכניס אותה למקום כזה, אז הלכנו לסבא בחדר הקטן, רק מיטה קטנה, אי אפשר להכניס יותר. אז אמא הלכה והוסיפה עוד חתיכה למיטה, ושתינו ישנו עוד שהתחתנתי באותה מיטה. זהו אמא בצעירותה עם הציונים, ותכף בסיפור הבא תבינו למה היא קשורה. היה נוער תימני, ואני הייתה לי חברה שכל החברים, אני הייתי נודדת מקבוצה לקבוצה, פעם פועל, פעם מכבי, פעם זה, ותמיד היו לי חברים שהתקרבו אליי ספרדים, ואני אמרתי לחברה הזאת, כל החברים האלה זה סתם, אנחנו רק מדברים, אבל כשאני אתחתן רק עם תימני. מאיפה תכירי תימני? את אפילו לא בחברה של תימנים. אמרתי לה, יבוא יום וזה יהיה ככה. טוב, יום אחד אנחנו יורדים בן יהודה, היו שם 4 בחורים של החברה שלי, אז אמרתי לי, בתיה בואי תכירי. אני באה לראשון, אומר לי את השם שלו, לא זוכרת, ואני אומרת לו בתיה. בא השני, בתיה. בא השלישי, בתיה. וכולם, מה בתיה? את בתיה כבר 3 פעמים? אמרתי כן, אם כולכם ציונים, אז מותר לי להחליט את השם. אז אמרו, באמת אנחנו קוראים לנו ציון. מבין כל הציונים האלה, האחד שאני בחרתי בו, והוא כמו בחר בי, וככה התחתנו. וכאן בעצם מסתיים סיפורנו על משפחת אמי, ומתחיל הסיפור על משפחת בתיה ובן ציון הגר. אבל זה כבר סיפור אחר, ואני בטוח כי הוא יסופר ביום מן הימים.